שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אתם שוב איתנו בתוכנית האימות, אנחנו בגן הפעמון בירושלים. היום נעסוק במספר נושאים מאוד מעניינים. הראשון, האם חוק המונע מאדם עם כתב אישום להרכיב ממשלה הוא חוק לגיטימי? אנחנו נעסוק גם בהפגנות, בצל הקורונה, האם אנחנו צריכים לאסור או להגביל את ההפגנות בצל המצב הבריאותי הקשה שיש מסביבנו? בואו נכיר את האורחים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך, תומר, מה שלומך? אהלן, בסדר גמור, מה שלומך? ברוך השם, אתה היית אצלנו כבר בעבר, אבל מי שטרם זכה להכיר אותך, בוא ספר לצופים בבית ככה על פועלך. זה עורך דין במקצועי, היועץ המשפטי של תנועה שנקראת התנועה למען איכות השלטון בישראל, ארגון חברה אזרחית שנאבק למען טוהר מידות בשירות הציבורי, חוץ מזה מתעסק בחינוך, מרצה במכינות, בפקולטות למשפטים, ומתעסק בעולם הזה של משפט ציבורי, חוקתי ומנהלי. מבחינת הנושא שלנו, אתה מגובש בעמדתך? אני מגובש בעמדתי לגבי כך ש... אתה יודע מה? אני לא מגובש בעמדתי, ואני אסביר עוד רגע למה. אני אשמח שאנחנו נשמור את ה... אני אסביר עוד רגע למה. בסדר גמור, מיד נחזור אליך. אלן זיו, גם אתה היית אצלנו, בוא ספר מעט על פועלך. עורך דין במשרד רן בן ארי, מתעסק במנהלי, מתעסק באזרחי, ובמקביל מנהל ארגון שנקרא אגודה לזכות הציבור לדעת, ארגון ביקורת התקשורת הוותיק בישראל, ולאחרונה התחלנו, הקמנו, אני וכמה חברים טובים, גוף חדש שנקרא פורום הלל, שפועל לחיזוק הדמוקרטיה הישראלית באמצעות מלחמה באימפריאליזם השיפוטי, בין השאר עוסק בנושאים שנדבר אליהם היום, של פקידים שלא יודעים את גבולות כוחם ומשתמשים בכתבי אישום כדי לפגוע בדמוקרטיה. אז אני קודם כל רוצה להודות לשניכם רבותיי, כי אני חושב שהאימות הזה הולך להיות מאוד מעניין. אני מזכיר לכם הצופים בבית, דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20, אתם היחידים שיכולים לבחור ולראות את התוצאות מי מנצח. אז על פי חוקי הפורמט יש לנו 90 שניות לכל אחד מן הצדדים. אנחנו נתחיל איתך זיו, 90 שניות להביע את עמדתך. האם חוק המונע מאדם עם כתב אישום להרכיב ממשלה הוא בכלל לגיטימי? בבקשה. אז סיפרו לנו שכתבי אישום נוחתים מהשמיים או נכתבים על ידי מלאכי שרת. מה שמדינת ישראל מתעוררת אליו בחודשים האחרונים זה שפוטנציאל השחיתות במסדרונות הפרקליטות אצל אותם אנשים שכותבים את כתבי האישום הוא לא פחות גבוה מפוטנציאל השחיתות אצל פוליטיקאים, ואני אגיד לכם משהו, הוא אפילו יותר חמור. החלטות של פרקליטים מתנהלים מאחורי דלתות סגורות, אין ביקורת ציבורית אפקטיבית, התקשורת לא נמצאת שם לא כי היא לא רוצה, כי היא שמאלנית וכל זה נכון, אלא פשוט בגלל שלא ככה פרקליטים מופקדים מקבלים החלטות. יותר מזה, הם לא עומדים לבחירות, הם לא משלמים מחיר על הטעויות שלהם. כל זה לא נכון לגבי פוליטיקאים, וכל זה הופך בפוטנציה את הפרקליטים שמגישים את כתבי האישום למושחתים יותר מאשר הפוליטיקאים. עכשיו, מה יעשה פרקליט מושחת שרוצה לקדם מדיניות, אבל מי שנבחר על ידי הציבור לא רוצה את המדיניות? אז זאת התשובה היא ברורה, יאיים עליו בהגשת כתב אישום, וכאשר הפקיד לא יבצע, גם יגיש את כתב האישום הזה. זה האיום שמרחף כעת מעל הדמוקרטיה הישראלית, ומפניו יש להתגונן. אז כפי שאתה אומר, בשום פנים ואופן אנחנו לא צריכים לקבל את העניין הזה שמגבילים אדם לפני שהוא הורשע מלהרכיב ממשלה. זה בעצם ממש פגיעה בדמוקרטיה לפי מה שאתה אומר. נכון, צריך להבין, החסינות שמועמדת לחברי הכנסת היא לא איזושהי זכות יתר פריבילגית, השלטון הפאודלי נגמר כבר לפני 200 שנה. החסינות היא כלי שנבחרי הציבור והדמוקרטיה יוכלו להתגונן באמצעותו מפני פקידים תאבי כוח ולא נבחרים. כל שכן שלראש הממשלה יש חוק נפרד שעד פסק דין חלוט הוא לא צריך להתפטר מתפקידו. נכון, חד וחלק, זה מה שאומר חוק יסוד, ואנחנו מצפים מהמערכת כולה להתיישר ולקיים את החוק ולא את הגחמות הפוליטיות של שופטים מופקדים. בסדר גמור, אני רוצה לשמוע את דבריו של תומר. 90 שניות, אותה שאלה, זו המצלמה שלך, בבקשה. אז בואו קודם כל נדבר על האמירה של זיו לגבי אותם מלאכי שרת שמורידים את כזה הישום מהשמיים. לצערי הרב, בשנה, שנתיים האחרונות מתנהל פה איזשהו מסע שדים של דה-לגיטימציה, אפילו הייתי אומר דמוניזציה, שמספר לציבור שכתב אישום מוגש כשהיועץ המשפטי לממשלה קורא איזושהי כותרת בוויינט ולמחרת רץ מגיש את כתב האישום. זה לא נכון. על מנת שהוגש כתב אישום במדינת ישראל, כל המערכת צריכה לעבוד מההתחלה ועד הסוף. זה מתחיל בבדיקה של המשטרה שמבשילה לחקירה של המשטרה, לאחר מכן יש המלצות שבמידה ומבשילות לחקירת פרקליטות שעושה את ההחלטות שלה ואת הבדיקות שלה. מחליטים להגיש כתב אישום, צריך לעבור את היועץ המשפטי לממשלה, עוברים שימוע, ורק אחר כך מוגש כתב אישום. זה הליך לפעמים של 3-4 שנים, כל המערכת מתגייסת. עכשיו, עצם המחשבה בכלל שיש איזשהו פקיד אחד כזה או אחר שיכול להכריע ולהחליט האם יוגש כתב אישום כנגד שר מכהן או חבר כנסת, היא הזויה כשלעצמה, ובעצם יש פה כתב אישום, אם נשתמש בדברים האלה, כנגד מדינת ישראל הדמוקרטית, כנגד המערכות שאמורות לפקח עלינו. עכשיו, אני מיישר רגע מבט אל הצופים, כל אחד מכם מכיר שוטר במשטרת ישראל, או איזשהו פרקליט בפרקליטות המדינה, יש אלפים מהם. תחשבו טוב טוב, האם האדם שאתם מכירים הוא חלק מאיזושהי מערכת דיפ סטייט כזאת או אחרת, שרוצה להפיל פה שלטון מכהן? זה פשוט מטורף לחלוטין לחשוב את זה. כתב אישום במדינת ישראל הוא דבר חמור מאוד,
ומן הראוי שנזכור שהוא אכן חמור. אז אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. יש לנו ניסיון עבר שמוכיח לנו למשל על ראובן ריבלין, על יעקב נאמן, על רפאל איתן, על אביגדור קהלני, כולם עברו את אותו תהליך כפי שאתה כרגע ציינת אותו, עד שהוגשו כתבי האישום, אבל אנחנו שמנו לב שבכל אלה עורבא פרח, לא קרה כלום. מה שכן, אותם מנהיגים, אותם פוליטיקאים, הצליחו להזיז אותם מהתפקיד שלהם. אז אנחנו לא צריכים להסתכל על ההיסטוריה וללמוד ממנה? אבל אם נסתכל על ההיסטוריה, אני גם יכול לתת לך דוגמאות של אולמרט, של הירשזון, של פוליטיקאים אחרים שהורשעו. לבוא ולתת את אותן דוגמאות שבסוף פוליטיקאי זוכה, תראה, אני רוצה שבסוף מערכת המשפט תעשה את העבודה שלה כמו שצריך, ומי שצריך להיות מזוכה, שיזוכה, ואגב, אני רוצה לחשוב שחושבים, אתה יודע, לא שבעה, אלא עשרה נקיים לצורך העניין, לפני שמחליטים על הגשת כתב אישום כנגד שר מכהן, כנגד פוליטיקאי, אגב, באשר הוא, ואגב, לומר, לשרים אין חסינות, לחברי כנסת יש חסינות בניגוד לדברים שזיו אמר קודם. לבוא ולתת את אותן דוגמאות קצה, זה דבר ראשון לא מסתדר אבל לי. אבל דוגמאות קונקרטיות, כיוון שהם אבל... הגיעו אותם אנשים, כמו ראובן ריבלין, כמו יעקב נאמן, הם הגיעו למשרד המשפטים, וכאשר הם הגיעו לשם, אנחנו ראינו פתאום התקפה של כתבי אישום. אבל גם ראינו מהצד השני את איילת שקד ודניאל פרידמן וציפי ליבני, שכולם ישבו גם במשרד המשפטים והובילו רפורמות הרבה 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 יותר קשות כנראה, ולא ראינו את כתבי האישום. תראה, השיח, אם אנחנו ניכנס לאותן מקומות פופוליסטיים, דמגוגיים, תמיד אפשר לדבר אותו. עכשיו, דרך אגב, גם שלא ישתמע שאני לא חושב שיש במשרד המשפטים ובפרקליטות טעויות ותקלות, ואתה יודע, זה קצת מצחיק, אם היית לוקח את השיחה עוד שנתיים אחורה, התנועה לאיכות השלטון זה כנראה ארגון שמגיש הכי הרבה עתירות כנגד התנהלות הפרקליטות. היינו שם בסיפור של נבות אל צור, בסיפור של מאיה פורמן. אנחנו אלה שעתרו, אגב, יחד עם התנועה למשילות ודמוקרטיה, על מנת שיהיה נציבות ביקורת על פרקליטות המדינה. אנחנו אלה שיצאו נגד המינוי של אביחי מנדלבליט. אני בטח לא חושב, אני בטח לא חושב שיושבים שם צדיקים גמורים, ואני בטח חושב שאנשים עושים שם טעויות, ואפילו לפעמים בזדון. אבל מכאן ועד להחתים מערכת שלמה ולהגיד, המערכת מתגייסת לכתבי אישום, זה משהו שאנחנו לא יכולים לומר. השאלה היא כזאת, אם אנחנו מסתכלים על המדינות בעולם ולוקחים את כל הדמוקרטיות שאני מכיר לפחות, אני טרם נתקלתי בדמוקרטיה שאוסרת על מישהו שהוא לא הורשע להרכיב את הממשלה. אני אשמח שתתקן אותי. תראה, אני אחזור לדברים שאמר השופט אלכס שטיין ב-2018, עוד לפני שהיה שופט. השופט אלכס שטיין, מי שמצופים לא מכיר, נחשב כאיזשהו סמן שמרני ימני בבית המשפט היום, ואפילו הוא אומר בהרצאה שהוא נותן ב-2018, ישנן עבירות שהן כל כך חמורות שברור לנו שמי שנאשם בהם לא יכול להרכיב ממשלה, והוא נותן כדוגמה את בגידה. עכשיו אני אומר, מבחינתי, אישום בשוחד, הוא אישום חמור, החמור ביותר אגב שיכול נבחר או עובד ציבור לדעתי להיות נאשם בספרה הציבורית שלו, ואני לא רואה בו פחות חמור מבגידה מהבחינה הזאת. ולכן אני לא מסתכל על הדמוקרטיות אחרות, אני מסתכל על השאלה, אם היום היה נאשם ראש הממשלה שלנו בבגידה, האם היה ברור למישהו שהוא לא יכול להרכיב כן, ממשלה? כן, אבל זה כמובן מצב היפותטי, אני אשמח לשמוע את דעתו של זיו וקודם כל להתייחס לדבריך. אז קודם כל אני מכבד את דעתו של תומר ודעתו של המועמד לשפיטה אלכס שטיין, באמת דעות נכוחות, יש את דעתם שהיא מכובדת, ואז יש את החוק, והחוק חד משמעי, החוק אומר, עד שאדם לא הורשע בפסק דין חלוט, הוא רשאי וזכאי להרכיב ממשלה, והחוק הזה שם כדי להגן על הדמוקרטיה מפני הפרקליטות, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי השאלה היא לא האם האדם עשה או לא עשה, אלא השאלה היא האם האנשים שיושבים בפרקליטות, שהם בעלי פוטנציאל לשחיתות ככל בן אדם אחר, בין אם הפוטנציאל הזה הוא משהו ובין אם לא, עלולים יום אחד להשתמש בכוח שלהם כדי לסכן את רצון הבוחר במנגנון הדמוקרטי, רק בגלל שאפשרות הזו קיימת? זה מה שאומר חוק היסוד, על אף עמדתם המכובדת והחשובה של תומר נאור ושל אלכס שטיין. אתה חושב שאולי אנחנו צריכים אפילו להחמיר, או שיש שיגידו להקל על פעילות הפרלמנטרית שלנו ולעשות חסינות לכל אחד מחברי הכנסת? קודם כל, לא, יש. לא כפי שהיא כרגע, כי אם הוגש כתב אישום, אותו חבר כנסת כן צריך להתפטר מתפקידו, או כשר. לא, שוב, זה לא חוק, זה פסק דין לא חוקי. אין שום חוק שמחייב נבחר ציבור להתקפל בפני הגחמות של פרקליטים, ולהפנות את גבו לציבור, לבגוד בציבור שבחר בו, אם תרצה, כאשר איזה פרקליט מגיש נגד כתב אישום. אין חוק כזה, יש פסק דין לא חוקי שאומר את זה, אבל פסק הדין הזה לא חוקי. אנחנו התרגלנו לפעול על פי פסק הדין, כביכול, כאילו הוא החוק. יותר מזה, אחרי שפסק הדין הזה ניתן ב-1995, באה הכנסת, וב-2001 תקנה את חוק יסוד הממשלה. וקבע שלמרות פסק הדין הזה אפילו שרים לא חייבים להתפטר כאשר מוגש נגדם כתב אישום, ולמרות זאת הנחת היסוד והדעה הרווחת בציבור היא שיועץ משפטי לממשלה או פרקליט יכולים לפטר שר נגד רצונה של הכנסת שמינתה אותם, נגד רצונה של הציבור. זה מאוד מעניין, כי זה באמת עוד פעם מתנגש לנו עם הפרדת הרשויות ומי כאן הריבון. אני רוצה להזכיר לכם הצופים בבית שעל פי חוקי הפורמט אני יוצא מהפריים למספר דקות, אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. אתם היחידים שמצביעים, אתם היחידים שקובעים, אני מיד אחזור.
אז תומר, אני חייב לשאול אותך בהקשר הזה, למה לא לפעול כמו כל דמוקרטיה מתוקנת ולהעמיד בראש מערך התביעה נבחר ציבור? אדם שהוא יכול להיות שר בממשלה שמונה על ידי הכנסת, או אדם בתפקיד חיצוני שנבחר ספציפית לתפקיד הזה, וככה אנחנו נוכל להיות סמוכים ובטוחים שמי שמפעיל את שיקול הדעת האם להגיש כתב אישום נגד אדם כלשהו, נבחר ציבור או לא, עושה את זה מתוך טעמים של שמירה לאינטרס הציבורי, כי אחרת הוא לא ייבחר שום. למה רק אצלנו? למה אנחנו דמוקרטיה יחידה בעולם שבה מי שמחזיק את הסמכות הזאת הוא פקיד שאף אחד לא מינה? אני אספר לך שבארצות הברית לצורך העניין, שם השופטים ממונים בבחירות נבחרי ציבור, יש סטטיסטיקה מאוד מעניינת. בשנים שלפני בחירה של שופט במדינה שבה הציבור רוצה יותר הוצאות להורג, רואים שופטים שמוציאים יותר הוצאות להורג, ולהפך. עכשיו אנחנו מסתכלים על מה שקורה במערכת הפוליטית, ואנחנו, אתה יודע, בואו נשים את הדברים על השולחן, יודעים שאנשים שרוצים להיבחר צריכים למצוא את המקורות שיריצו אותם, בין אם זה מקורות שנגועים באינטרסים כאלה ואחרים, בין אם זה מקורות כלכליים. האם אני רוצה שהאדם שיהיה אמון על החוק במדינת ישראל יהיה אדם שחייב דבר כזה או אחר לקבוצות לחץ מסוימות, או חמור מכך אגב, חייב דבר כזה או אחר לבעלי הון כאלה ואחרים? התשובה שלי היא לא. התשובה שלי היא כן, כי ככה עובדת דמוקרטיה. זאת הדרך הדמוקרטית שבה אנחנו, וזה חשוב לומר, היועץ המשפטי לממשלה הוא לא אדם שממונה מן השמיים, הוא אדם שהממשלה בחרה בו. מתוך רשימה צרה שאושרה על ידי אדם ששופט בדימוס. וזה אגב חשוב, הוועדה הזו הוקמה לאחר שראינו מה קרה כשפוליטיקאים ניסו לבחוש בתוך מינוי היועץ המשפטי לממשלה ולהביא לנו יועץ משפטי שיסגור תיקים, כי נוח פוליטית. אגב, אני גם מזכיר לצופים של הערוץ כדי לקיים הסכמים כאלה ואחרים בחברון. אז זה חשוב שזה ייאמר. עכשיו תראה, אנחנו נמצאים כאן היום בסיפור של חקיקה. הוא שאל אותי בהתחלה אם אני מגובש בעמדתי כן או לא. אני אומר, אני לא בטוח דרך אגב. אני חושב שצריך לעשות פה הליך חקיקה ברור וסדור. ואני אגיד פה איזשהו משהו, אתה יודע, שאולי יישמע לצופים קצת מוזר, אבל דווקא לפני כמה חודשים, כשאופר שלח הריץ פה איזשהו ניסיון לחוקק חוק בזק שיאסור על ראש ממשלה לכהן בכתבי אישום, אני הייתי הראשון להתנגד. כי אני חושב שבאמת מדובר פה בחוק שהוא במדרג הגבוה ביותר, וצריך לשבת עליו כמו שצריך, והכנסת צריכה לשבת עליו כמו שצריך. ואני אומר, גם אם נלך לחוקק חוק כזה, זה חוק שצריך לעבוד עליו איזה שנה, שנתיים לפחות במליאה. וזה גם המקום לומר שכל הסיפור הזה של חקיקות הבזק שאנחנו רואים פה בחודשים האחרונים הוא מטורף לחלוטין. מטורף לחלוטין. אני חייב לשאול אותך, אבל אתה אומר, צריך פה הליך חקיקה סדור. יש חוק יסוד, למה צריך לשנות אותו? אז אני הוא מבטא את הרצון הדמוקרטי של הציבור, שהפרקליטים לא יתערבו בהליך המינוי של נבחר הציבור. אז בוא נדבר על חוק היסוד. יש לנו דרעי פנחסי ויש את התיקון מ-2001, והנה אנחנו מסתכלים אחרי 2001, ובסוף מי שמפרש את זה, הרי זה לא מגיע לבית משפט פעם נוספת, את זה אתה יודע בדיוק כמוני. אבל יש לנו את צחי הנגבי שמחליט לפרוש שהוא מקבל את כתבי האישום שלו, ויש לנו את אביגדור ליברמן שלא מתמנה לשר חוץ עד שהוא מסיים את ההליכים הפלילים, ויש לנו את חיים כץ לאחרונה שעוזב, ואתה יודע מה, יש לנו את בנימין נתניהו בכבודו ובעצמו, שביום שמוגשים, לא ביום, אבל מספר שבועות אחרי שמוגשים את כתבי האישום, פורש, מתפטר מתפקידיו כשר. אז בסוף יש פה גם איזושהי רשות מבצעת שאומרת, אני מפרשת ככה את החוק, הדבר הזה לא מאותגר, הדבר הזה לא מאותגר בבגץ. אתה מבין את ההבדל בין זה שההחלטה הזו התקבלה על ידי נבחרי ציבור, החלטה שאני מבקר אותה, להאמין לכתבי אישום שקרים של הפרקליטות ולהתפטר, לבין העיקרון שבו בית המשפט יקבע שפקיד מוסמך לפטר נבחר ציבור? אתה מבין את ההבדל בין הדברים האלה? אבל בסופו של דבר אני בא ואומר, יש פה החלטה של בגץ שהיא מקוימת כלשונה. ושוב נחזור לדיון שהיה לנו פה לפני יומיים, לו רצה המחוקק להתערב באותן החלטות, שיתקן את החוק ויקיים את החוק. וזה לא קורה. וזה לא קורה. הציבור שהתפטרו זאת זכותם. חברים, אני רואה שהסכמה אין לנו כאן, אז אני שמח שאתם מקיימים את שם התוכנית, העימות. אנחנו נותנים לגמרי, אנחנו נותנים 30 שניות מסר סיכום לכל אחד מהצדדים. נתחיל איתך, 30 שניות של מסר שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, בבקשה. אז אני אתחיל בעצם, או אסיים, סליחה, ממה שהתחלתי, כתב אישום במדינת ישראל הוא לא דבר של מה בכך, הוא דבר חמור מאוד, ואנחנו צריכים לזכור שאדם שהוא נאשם בפלילים, שהוא ממשיך לכהן במשרה בכירה, כל דבר שהוא עושה נמדד אל אור האינטרס האישי שלו, וכל החלטה לצורך העניין שמקבל היום בנימין נתניהו, גם אני חייב להגיד מאמינה והדוקים ביותר, עושים איזושהי עצירה ואומרים, רגע, הוא משרת פה את האינטרס הציבורי או את האינטרס האישי שלו? האם אנחנו רוצים שנאשם בפלילים שצריך להגן על חפותו בבית המשפט יקבל החלטות בשביל מדינת ישראל כולה? אני לא. תודה רבה, תומר, הדברים ברורים. אני מזכיר שוב, הבאזר, הוא אומר לנו מתי לעצור. אני מעביר את 30 השניות אליך, בבקשה. אז אני חושב שאדם שנאשם בפלילים, אכן השיקולים שלו נגועים באינטרס זר, האינטרס האישי של הפרקליט שהגיש נגדו כתב אישום, האינטרס הפוליטי, האינטרס האידיאולוגי, בכל מקרה אל מול המחויבות שלו לציבור שבחר בו, עומד איזשהו גוף זר שמפריע לדמוקרטיה לתפקד. מפני הדבר הזה אנחנו חוששים, לא זו בלבד שנבחרי ציבור צריכים וחייבים להמשיך לכהן תחת כתב אישום, צריך לאסור ולכבול את ידיהם של פרקליטים, למנוע מהם להגיש כתבי אישום ולהפריע לנבחרי הציבור לתפקד. ככה דמוקרטיה אמיתית מתפקדת, זו הדרך של החסינות להגן על דמוקרטיה.
תודה רבה לך זיו, אני רוצה להודות לשניכם רבותיי, אימות מאוד מעניין שאני מאמין שבבית הוא ימשיך ויהדהד בכל נקרא לזה גוונים שיש לנו בחברה הישראלית. לכם הצופים בבית אני מזכיר שיש לנו אימות נוסף לאחר מכן על הפגנות בצל הקורונה. האם אנחנו צריכים לעצור את ההפגנות בצל הקורונה או אולי להגביל אותם, או שמה זו פגיעה בזכות המחאה? מיד נשוב. שלום רב לכם צופים יקרים, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו באימות השני להיום, הפגנות בצל הקורונה, האם אנחנו צריכים להגביל אותם, האם אנחנו צריכים לאסור אותם, כיוון שהתחלואה כמו שאנחנו רואים רק עולה ועולה. אז בואו נכיר את האורחים הנוספים שלנו להיום, נתחיל איתך אמיר, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה שזמנת אותי רובי. עורך דין אמיר ברכה, עורך דין פלילי, בואו ספר מעט על פועלך. עורך דין פלילי, פעיל גם בכל מיני ארגונים חברתיים ומשתדל לעשות חיים. אז קודם כל אני מקווה מאוד שאתה עושה חייל. מבחינת העמדה שלך היום לגבי ההפגנות, אתה מגובש בדעתך? חד משמעית. מצוין, מיד אחזור אליך. ואליך יותם, מה שלומך? נעים מאוד. עורך דין יותם אייל, בואו ספר מעט לצופים בבית על עצמך. אני עורך דין, אבא ומנכ"ל הפורום המשפטי למען ישראל, עמותה שמונה מאות עורכי דין. מתעסק בתחום המנהלי, בתחום החוקתי וכל התחומים האלה בדיוק שעליהם באנו לדבר היום. אתה יכול לספר לנו על פעילות למשל שהייתה לכם לאחרונה? פעילות שהייתה לנו לאחרונה, אנחנו הגשנו בגץ נגד מנדלבליט על כך שהוא החליט לקחת לעצמו את תפקיד פרקליט המדינה ביחד עם היותו יועץ משפטי לממשלה. לצערנו לא נדחינו וגם חטפנו הוצאות כי בגץ לא ממש אוהב את הכיוון הזה מימין. כלומר הדלת סגורה בפני מה שנקרא נציגי החוק. כן, אבל אנחנו ממשיכים לפעול כדי להגן על הערכים הלאומיים של מדינת ישראל ושל העם היהודי, ואנחנו ממשיכים להיות שם. מבחינת הנושא שלנו של הפגנות בצל הקורונה, אתה מגובש בעמדתך? אני מגובש. מצוין, אז אני מזכיר לצופים בבית וגם לכם, יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו. אנחנו נתחיל איתך, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. טוב, אני כמובן בעד להגביל את ההפגנות בצל הקורונה. המציאות היום במדינת ישראל היא מציאות לא בריאה. היא לא מציאות האידיאלית, מציאות שבה מגבילים את כל האוכלוסייה במרחב של דברים שונים מאשר לקיים את אורח חייהם. הדוגמה הכי ברורה לכך היא הגבלת חופש העיסוק. חופש העיסוק במדינת ישראל מוגבל. אנשים מפסידים את העבודה שלהם, לא מצליחים להביא פרנסה לבית שלהם וצריכים לסגור את העסק. עסק מסוים יכול, כשהיה נוהג לקבל 100 איש במקום, יכול לקבל רק 20. מגיעות ההפגנות בבלפור ואומרות לא, הזכות שלנו להפגין היא לא כמו הזכות של חוק יסוד חופש העיסוק. הזכות שלנו להפגין גוברת על חוק יסוד חופש העיסוק, כי אין לנו בעיה שיגבילו עסקים, שיגבילו את התפילות של האנשים, יגבילו את הדת. יש לנו, מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שיגבילו אותנו מלהפגין. לפעמים ההפגנות, כמו שאנחנו יודעים ובעבר ראינו, הם בוודאי אפשרו להם להגביל אותם, ואם זה באוסלו ואם זה בהתנתקות, ולכן בעצם אנחנו צריכים להגביל את ההפגנות. לא ייתכן שההפגנות פתאום יזכו לאיזה יחס מיוחד שלא היה קיים מעולם ויגברו על ערכים חשובים אחרים. אוקיי, אז הדברים ברורים, אתה אומר שלא צריך לאסור את ההפגנות, אבל כן צריכים להגביל אותן בהתאם למצב של הקורונה בו אנחנו נמצאים היום, ואתה בעצם נותן גם דוגמאות מעבר כשלא היינו במצב קורונה, שעדיין נוצרו הגבלות על ההפגנות. אין, הם הגבילו אותם בשמחה, לא היה שום בעיה לבגץ להגביל אותם לפרקליטות, אף אחד לא עשה על זה רעש, רעש תקשורתי כמו שאנחנו רואים היום, והיום אנחנו כל כך במצב מיוחד שכל העולם מתמודד עם מגפת הקורונה הזאת, לא רק אנחנו מתמודדים איתה, וברור לכולם שצריך להגביל דברים מסוימים, פתאום כשזה מגיע להפגנות, אז הנה, קו אדום, פה אסור להגביל. אז אני מאוד אשמח לשמוע את דעתו של אמיר בעניין. 90 שניות, יש לך את אותה אפשרות להביע את עמדתך. האם אנחנו צריכים להגביל או לאסור את ההפגנות בצל הקורונה? בבקשה. שלום רב לכל הצופים. אני לא מכיר שום מציאות דמוקרטית, בשום מדינה דמוקרטית, שבה זכות ההפגנה יכולה להיות מוגבלת. ההפגנה היא זכות כל כך בסיסית, כל כך אלמנטרית של הציבור להביע את המחאה שלו בדבר פעולות של הרשות השלטונית. אגב, גם הרשות השופטת, גם הרשות המבצעת וגם הרשות המחוקקת. אי אפשר, כפי שחברי עשה, להגביל את זה לחופש העיסוק. חופש העיסוק, כבודו במקום מונח, הוא זכות יסוד חשובה מאוד. אנשים צריכים להתפרנס, לשים את האוכל על השולחן אצלם בבית, אבל יחד עם זאת, זכות ההפגנה היא זכות בסיסית הרבה יותר בכל משטר דמוקרטי. דמוקרטיות קמו ונפלו גם על זכות ההפגנה. אם אנחנו רואים את האביב הערבי, אם אנחנו רואים את
את המהפכה הצרפתית. זכות ההפגנה זה זכות יסוד. אנשים, אי אפשר לשמור על הפה שלהם, ואסור לנו לשלוט על הפה שלהם. אנחנו צריכים לאפשר לכל אחד להפגין, להביע את דעתו, וכמובן לעשות את זה במסגרת החוק ובמסגרת הגבלות נורמטיביות ואפשריות. אוקיי, אז אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. אם אנחנו מסתכלים על ההפגנות נגד ראש הממשלה שאנחנו רואים בבלפור, מגיע לאלפי אנשים לפחות 3-4 פעמים בשבוע, 3-4 פעמים בשבוע, השאלה אם אנחנו רואים ומביטים על המצב הזה שזה, יש שיגדירו את זה כמדגרת קורונה, ואנחנו מביטים על בתי הכנסת שהגבילו את התפילות ברבים מהם, אנחנו רובי, בעצם... רובי, אני חייב להגיד לך שזה טיעון מאוד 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 דמגוגי. כי אם עכשיו היה מתנהל פינוי של יישוב, או ההתנתקות הייתה קורית בימים אלה בזמן הקורונה, האם היינו מדברים פה אותו דבר על הגבלת זכות ההפגנה? האם אני רוצה להגביל את זכות ההפגנה גם כשזה נוגע לציבור שלי? נכון, לא נוח לי עם ההפגנות בבלפור. השאלה אם זכות ההפגנה היא חשובה יותר מזכות התפילה? כי זכות התפילה כן מגבילים. זכות התפילה איננה מוגבלת, אני מתפלל גם בבית כנסת. בוודאי שמוגבלת. זה נכון שיש מגבלות שאמורות לשמור על חיינו, יחד עם זאת, זכות ההפגנה יכול להיות שהיא גוברת, אתה יודע מה? אז אני אשמח לשמוע את דעתו של יותם. יש איפה ואיפה, זכות ההפגנה במדינת היהודים קודמת לזכות התפילה? נראה, נכון לעכשיו, נראה שאכן יש איפה ואיפה. לא ברור הסיפור הזה, הרי עד היום זכות ההפגנה לא קיבלה את הדבר הזה. חברי מבלבל פה בין חופש הביטוי לבין חופש להפגין. ואמר, אי אפשר להגביל את חופש הביטוי, ואני מסכים איתו, חופש הביטוי לא צריך להיות מוגבל. מפה ועד לעשות הפגנות המוניות, כשיש מספיק אפשרויות לעשות מחאות שונות גם בגבולות האפשריים, זה יש קו אחר. כן, אבל תסכים איתי חברי, שאני להפגין בבית לא יכול. לעומת זאת להתפלל בבית, אני כן יכול. זאת אומרת שההפגנה, הכוח שלה, זה מכמות האנשים. הפגנה של 15 איש איננה דומה להפגנה עם 3,000 איש. ושוב אני מחזיר אותך לשאלה, ואני אשמח אם תענה לי. אם עכשיו הייתה התנתקות נוספת, או הפינוי של יישוב, האם היית רוצה להגביל את זכות ההפגנה? אז לפני שאתה עונה לו, אני רק מזכיר לכם הצופים בבית, אתם היחידים שקובעים מי מנצח, או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך אתר ערוץ 20, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אני אצא מספר דקות מהפריים, לנסות לתת לכם את ההזדמנות, אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. בבקשה. התשובה, דבר ראשון, היא כן. בהנחה והיה עכשיו התנתקות, ואני אקח, יבדיל את זה מבין פינוי יישוב, שזה דבר שונה שקורה עכשיו, וזה די הזמן, המקום היחידי לעצור אותו, בעוד התנתקות, אם אנחנו מדברים עכשיו על חודשים לפני, כשהיה הפגנות, אז כן, היה צריך לעשות זה בצורה שתותם למצב. השרשרת האנושית, דוגמה מאוד מאוד טובה, מה הבעיה לעשות שרשרת אנושית שתהיה בהפרשים של 2 מטר, ולא הפגנות המוניות שמתמקדות בנקודה אחת והן מקום הדבקה. עכשיו, אתה טענת שחופש הדת לא נפגע. מה זאת אומרת? התפילה במניין על פי היהדות היא אחד הדברים הכי גדולים. פיקוח נפש דוחה... ופיקוח נפש ודאי, פיקוח נפש ודאי גם דוחה הפגנה. למה פיקוח נפש דוחה דת ולא דוחה הפגנה? אני אומר לך. קודם כל, בעיניי, זכות ההפגנה היא פיקוח נפש. זאת אומרת שברגע שמתאסף ציבור, שפעולה שלטונית מפריעה לו, והוא יוצא החוצה מהבית בחום ומפגין עליה, זה דבר מבורך. אתה ברחת מהשאלה שלי, וזה בסדר. אני סבור שאם עכשיו הייתה התנתקות נוספת או פינוי יישובים והציבור היה רוצה לצאת ולהפגין, זה הדבר הראשון שהיה צריך לברך עליו. וכן, צריך לשמור על הכללים, צריך לעטות מסכות, צריך לשמור על מרחק מסוים. ככל שזה לא נשמר, תתכבד המשטרה ותחלק את הדוחות. אבל יחד עם זאת, להגביל את זכות ההפגנה, שומו שמיים. אני לא ברחתי מהשאלה, אני אפילו עניתי עליה ישירות. יש הבדל בין אירוע שקורה כרגע, שהדרך היחיד, שיש, אם לא תפגין עכשיו, לא יהיה לך עוד אפשרות להפגין עליו, לבין אירוע שמתמשך, שלמשל כמו ההתנתקות שבשנה לפני, ואמרתי ששם היה אפשר להגביל אם היינו במצב קורונה. הזכות להפגנה היא זכות מאוד מאוד חשובה. אני אף אחד לא חולק פה שהזכות הזאת היא זכות יסוד ובסיסית במדינת ישראל. מעבר לכך, היא לא עולה על חופשים אחרים, כמו חוק יסוד חופש העיסוק, שזכה, החוק, בעצם הוא הזכות היחידה שזכתה בעצמה לחקיקה, מפורשת בשביל להדגיש את החשיבות שלה, ופתאום זכות להפגנה, שאנחנו יודעים שבאוסלו הגבילו את ראש את ההפגנה מול הבית של רבין, ל-300 איש, ובהתנתקות מנעו מאוטובוסים לצאת מיישובים כדי להגיע להפגנה, ועצרו אנשים רק על המחשבה של לתכנן חסימות כבישים, אז פתאום שם... אתה מביא אותי בדיוק לאן שרציתי. אתה מדבר עכשיו על כך שהגבילו מפגינים בזמן אוסלו, ובג"ץ קבע שליד הבית של רבין יוכלו להפגין רק 500 איש, ואתה מדבר על כך שעצרו מפגינים... 300, אבל בסדר. 500, למיטב זיכרוני, אני יכול להיות שאתה צודק.
שעצרו מפגינים שהפגינו בזמן ההתנתקות וחסמו כבישים, ובעצם מה שאתה אומר לי, בוא נעשה את זה גם עכשיו. בוא נגביל את ההפגנה עכשיו. זה שהגבילו את זה אז ונעשה עוול אז, זה לא אומר שצריך לחזור עליו גם היום. זה שנעשה עוול אז, זה תקלה, כי לא היה שום הצדקה ספציפית לדבר הזה. היום אנחנו במצב קורונה, במצב שבו יש פגיעה קיימת בכל המישורים, בכל האזרחים של מדינת ישראל, כולם נפגעים. אם זה כמו שאמרנו בחופש דת, ואם זה בחופש עיסוק, ואם זה בחופש לחינוך, ואם זה בכל מקול, כל דבר אפשרי, כולם נפגעים. ולכן, ברגע שאתה בוחר להתעלם מהמצב הנתון ולאפשר מקומות של הדבקה שבהם 15 אלף איש עומדים ביחד ואי אפשר, בוא נגיד את האמת, לברוח. אי אפשר לעמוד בהגדרות של הקורונה אם מאפשרים דבר כזה. שוב אני אומר, שמדובר בעצם בטיעון דמגוגי. להגיד שחופש העיסוק נפגע, בעיניי זה דמגוגיה, נכון? חופש העיסוק נפגע, גם אנחנו מרגישים את זה כעורכי דין, שבתי משפט סגורים וכולי, קשה, אי אפשר להיכנס לבתי מעצר. יחד עם זאת, המדינה מפצה על אובדן ההכנסות, ומשלמת כספים גם לעצמאים שהפסידו כסף. אני ואתה יודעים את זה. כמה עסקים נסגרו מתחילת הקורונה כי לא הצליחו לעמוד בדברים האלה? עם כל הכבוד לפיצויים של המדינה, העצמאים פה סובלים בצורה משמעותית. וזה בסדר, זה מקובל. ברור שיש דבר שבמצב של מגפה עולמית צריך לעשות. לא ייתכן שההפגנות פתאום יזדקו לדבר עליון. כן חשוב דמוקרטיה, כן חשוב הפגנה, כן חשוב לבוא ולהביע את חופש הביטוי שלך. צריך לעשות את זה בגבולות האפשריים, במצב כזה חמור כמו במגפת הקורונה. זכות ההפגנה היא זכות לא נוחה, בטח לאזרחים, לתושבים שגרים בסביבת האזור ההפגנה. יחד עם זאת, בעיניי, אסור לאסור אותה, צריך לאפשר אותה, כמובן, במגבלות החוק. אני לא דיברתי בכוונה, לא נכנסתי לעניינים האלה של מי גר מסביב ומי כאלה, זה עניינים אחרים לגמרי. דיברנו פה נטו על הקורונה, והאם הזכות של הפגנה היא גוברת על הזכויות האחרות, ואני יכול, ובצורה אחת מפורשת. אדם שמעוניין לסכן את החיים של עצמו, ומגיע להפגנה הזאת, כנראה שהעניין הזה מאוד מאוד חשוב לו, על מנת לצאת מהבית, ולהסתכן בבידוד, או יותר מזה, להסתכן בלחלות בקורונה. הוא לא מסכן את החיים של כל מי שצריך, הוא מסכן את החיים של כל המדינה. הסיפור של הקורונה. אבל זה לא משנה. אם אני רוצה לצאת מהבית, אם אני רוצה לצאת מהבית, לסכן את החיים שלי, לסכן את החיים שלי בהפגנה. יפה. אתה היית בהפגנה, סיכנת את החיים שלך, כשאתה חוזר הביתה, אתה לא נכנס לבידוד, נכון? 15 אלף איש האלה לא נכנסו לבידוד. הם הולכים אחר כך לעבודה, הולכים למסגרות, שולחים את הילדים שלהם לבתי ספר, למסגרות חינוכיות, הם מדביקים את השאר. מרגע שאתה, אין לך, אתה יכול לקחת אחריות על עצמך, אתה לא יכול לקחת אחריות על אחרים. אם המעשה שלך הוא מעשה של פגיעה בציבור, אז בוודאי למדינה יש סיבה לבוא ולעצור את הפגיעה הכללית הזאת. ככל שההפגנה נעשית בצורה מבוקרת, קרי, מסכות על הפנים, מרחק סביר בין אחד השני. אתה ראית את התמונות מהפגנות מבלפור? ראיתי גם את התמונות, אבל שוב, פה המשטרה תתכבד ותחלק דוחות, אבל לאסור את זכות ההפגנה, אלוהים שמור. איך אתה יכול? תחלק דוחות. תחלק דוחות ל-15 אלף איש. כן. חילקת דוחות. מצוין. מה קרה? כולם נדבקו. יש לך פה אינטרס הרבה יותר גבוה מהדוחות האלה מאשר קופת המדינה מלקבל כנסות. האינטרס הזה הוא בריאות הציבור. והאינטרס הזה דחק אחורה בחצי שנה האחרונה את כל האינטרסים האחרים של מדינת ישראל. אז אם... באופן אבסורדי. באופן אבסורדי, עובדתי, זה מה שקורה בעולם. על זכות ההפגנה קמה ונופלת דמוקרטיה. אנחנו מדינה דמוקרטית. נכון שאנחנו נמצאים במצב קטטוני כרגע? בוא נגיד את זה, על זכות הביטוי, לא על זכות ההפגנה. אי אפשר להפגין מהמרפסת, זה לא עובד ככה. דבר ראשון, אפשר להפגין מהמרפסת וגם ראינו הפגנות דומות. אין לזה את אותו אפקט. לא מבקשים ממך להיות במרפסת, אתה יכול, כמו שאמרתי, ללכת שרשרת אנושית של 2 מטר, אתה יכול לבוא בקפסולות להפגין. יש מספיק דרכים. ברגע שמביאים כל כך הרבה אנשים למקום אחד, התמונות והסרטונים מראים בצורה חד משמעית, אף אחד לא שומר על הכללים, אולי חלק קטן שומר על הכללים. השורה התחתונה, אי אפשר לעצור את שרשרת ההדבקה, ואתה גורם נזק לכל שאר האזרחים שמסביבך שהם לא אשמים בזה שאתה לא מרוצה מהשלטון הנוכחי. איך אפשר להגביל את זה? איך אפשר להגביל? למשל, למנוע מאנשים להיכנס? לא, למשל, לעשות בערים מסוימים, בכל עיר, בצורה של קפסולות, במרחקים מסוימים, כמו שעושים... אתה פוגע בזכות ההגנה. חברים, הלוואי והיה לנו עוד זמן להמשיך את העימות הזה, אבל מסמנים לי כאן שזמננו קצוב. אנחנו ניתן עדיין הזדמנות של 30 שניות מסר כלשהו שכל אחד מכם יכול להעביר לצופים בבית. נתחיל איתך, אמיר. כן, תודה רבה. בבקשה. שוב, שלום חברים. אנחנו לא רוצים להגביל את זכות ההפגנה, כי כרגע זה מאוד מאוד נוח לדבר על המפגינים ההם שנמצאים בבלפור, שהם לא מהמיליה שלנו, אולי לא מהמגזר שלנו, ומפגינים יכול להיות גם בניגוד לדעתנו. אבל יחד עם זאת, ישאל עצמו הצופה האגון, מה קורה אילו היה מדובר עכשיו בזמן של התנתקות? מה קורה אילו היה מדובר בפינוי של יישוב? האם אז, שאנחנו נרצה לצאת לרחובות ולהביע את מחאתנו, היינו רוצים שיגבילו אותנו?
תודה רבה לך, אמיר. אני מעביר את זכות הדיבור אליך. 30 שניות מסר סיכום, יותם, בבקשה. תודה רבה. בימים כל כך קשים שבהם כל המדינה מוגבלת, אנשים נפגעים, העסקים שלהם נפגעים, החינוך של הילדים שלהם נפגע, לא ייתכן שהפגנה שמעולם לא זכתה במדינת ישראל לכזאת הגנה, תקבל פתאום איזשהו ערך עליון שבגלל שהיא נגד ראש הממשלה ובגלל הנושאים שהם עוסקים בה. יש מצב חירום לאומי, זה אומר שכולם צריכים להתגייס למצב החירום הלאומי הזה. לא צריך לאסור את ההפגנות, כן צריך להגביל אותם בצורה בריאה. תודה רבה לך, יותם. אני רוצה להודות לשניכם, רבותיי. זה ויכוח שחשוב שנעשה אותו. באמת, האם זה ערך עליון מקודש, הפגנה שגוברת אפילו על זכות התפילה, או שאנחנו כן יכולים לדבר על זה, ואולי באמת לשים הגבלות על מנת לשמור על הבריאות של כולנו. אני רוצה להודות לכם הצופים בבית, ולהזכיר לכם שיש לנו עימות אחד אחרון להיום. תודה רבה לכם שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו בעימות האחרון להיום. פיגועי יידויי אבנים, האם אנחנו צריכים לירות על מנת להרוג? יש לנו דעת בעד, יש לנו דעת נגד. בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, חיים, מה שלומך? ברוך השם. עורך דין חיים בלייכר, מכוננו, בואו ספר מעט על פועלך. אנחנו מייצגים נפגעי פעולות איבה, בכלל זה כאלה שנפגעו מפיגועי אבנים, ואנחנו בעצם פועלים כדי למגר את התופעה הזאת בכל הדרכים, כלים משפטיים, אבל בסוף ברור שבשביל למגר את התופעה צריך שבשטח יהיה לזה גם מענה כמו שצריך. ויש איזה משהו מסוים שאתה יכול לתת לנו כדוגמה למקרה אחרון שהוא די מוכר לכולנו שאתם הייתם שותפים לו? מקרה אחרון, יש לנו... לצערנו לא מעט. כן, יש מקרה אחרון שזרקו בלוק על רכב עם משפחה שנסעו... איפה זה היה? באזור גוש הציון אתה קשבת? ואני עכשיו אומר, במקרים האלה, ברוך השם, באמת, הרבה פעמים בניסים אנשים יוצאים בנס חיים, אבל יש לנו מקרים, המון מקרים, אנשים יוצאים עם טראומות קשות וזה משנה להם את החיים. אם אני נותן דוגמה, עכשיו אני מטפל בבית משפט הצבאי, במקרה של תינוק, שאבן חדרה את הרכב, עברה ממש חלפה ליד התינוק, ואומנם התינוק נפצע קל משברי זכוכית, אבל די הקרוב, ההורים המשיכו לנסוע בשביל להימלט מזירת האירוע, אבל כשההורים נסעו, הם חששו לחיי התינוק, הם לא ידעו עם התינוק. נכון. שמעו אותו בוכה, אז הם ידעו שהוא עדיין חי, אבל לא ידעו מה המצב שלו ואיך זה ייגמר. ברוך השם שבמקרה זה נגמר בפציעה קלה. קודם כל זה פשוט מצמרר לשמוע את זה, ופחות מצמרר שיש באמת גוף שמסייע לכל אותם אזרחים יהודים שנפגעים רק בשל היותם יהודים. אני רוצה להגיד שגם במקרים האלה שזורקים אבנים, כמה מקרים שאני מדבר עם האנשים, אומרים לי, אנחנו רואים את המחבל עומד על הכביש עם סלע ביד, מסתכל לנו בעיניים, הוא רואה את התכולה של הרכב, הוא רואה שברכב יש ילדים קטנים, ילד קטן כשפס בגלל הכיסא מושב תינוק, והוא פשוט זורק את האבן ישירות לרכב, כאשר הוא יודע שהתוצאות שלו עלולות להיות. אנחנו צריכים להבין, מי שזורק אבנים, בהרבה מהמקרים יש לו כוונת רצח. אז אנחנו מיד ניגע בזה, כי זה בדיוק העימות שלנו, מיד אני אחזור אליך. אמיר אברכה, עורך דין פלילי, אתה היית אצלנו בתוכנית, בוא ספר מעט לצופים שטרם זכו להכיר אותך. עורך דין פלילי, מרמת גן, עוסק גם לפעמים עובד עם חוננו, ועוסק גם בהתנדבות. יש לך ולחיים היכרות מוקדמת, אני מבין. אפשר לומר, כן. מבחינת העמדה שלך בנושא של פיגוע אבנים, האם צריך לירות על מנת להרוג? אתה מגובש בעמדתך? חד משמעית, כן. אז על פי חוקי הפורמט יש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להביע את עמדתו. אנחנו נתחיל איתך, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. שלום לצופים. אז אנחנו מדמיינים אבן גדולה שנזרקת, כפי שהציג אותה חברי בפאטוס נהדר, לעבר רכב שבו נוסעת משפחה, אבא, אמא, ילד, ילדה, ואנחנו בעצם מצפים מחייל שעומד שם לפגוע באותו מיידי אבן, מחבל, על מנת להרוג. ואני שואל את השאלה הפשוטה, האם אי אפשר לראות לו ברגל כדי למנוע את אותה פגיעה במשפחה, אבל יחד עם זאת, לא להגיע למצב שבו אנחנו לוקחים חיים, כי לקחת חיים זה יכול להיות מאוד קל, אבל זה עלול להיות מאוד טראומטי, גם לחייל שעשה את זה, ובכלל, לבני המשפחה של אותו מחבל, שגם אותם אנחנו צריכים לקחת בחשבון. אני נמצא במקום מאוד לא נוח לי, אבל בואו רגע נחשוב, אם ידי האבן הזה, היה יהודי שזורק אבן על רכב שבו נוסעת משפחה ערבית, האם היינו מצפים גם אז מהחייל שידרוך את הנשק ויראה למרכז מסה בכוונה להרוג, את אותו נער יהודי שזרק את האבן הזאת? האם לא היינו אומרים לו, רגע, עצור רגע. אז אנחנו לא רוצים לעשות איפה ואיפה בין יהודים ללא יהודים,
ואנחנו בעצם מצפים מאותו חייל שיפעיל שיקול דעת. ככל שמדובר באבן, בבלוק, בסלע גדול, שעלול באמת להוות סכנה לחיים, אפשר למנוע את הפיגוע הזה גם באמצעות ירי לברכיים או למקום אחר שלא יהרוג. אוקיי, אז תודה רבה לך חיים. אתה אומר שאנחנו אמיר. צריכים, אמיר, מחילה, אנחנו צריכים להפעיל מעט יותר שיקול דעת, אנחנו לא רוצים לקחת חיים כהגדרתך באופן מיידי. אני מאוד אשמח לשמוע את דעתו של חיים בעניין. גם אני. אז 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. שלום לצופים. צריך לזכור שאנחנו נמצאים במלחמה קיומית פה בארץ. נכון שהיום המצב שלנו יחסית טוב, ואנחנו לא מרגישים עדיין את האיום הקיומי, אבל ככל שהזמן עובר, ככל שהפיגועים ממשיכים, זה לאט לאט מחלחל ופוגע בנו. מחבל וכל אויב הוא אויב, וצריך להתייחס אליו כזה. כמובן שצריך להפעיל שיקול דעת, ויש מידתיות, וכשמבצעים ירי גם צריך להיזהר שזה לא יהיה חס וחלילה ירי על כוחותינו או על מישהו משלנו, אבל ברור שהיחד צריך להיות כלפי אויב. כשמתייחסים כלפי אויב, המחשבה הראשונה זה להציל את חיי האזרח שלך, את התושב שלך. ולכן אם בשביל להציל את התושב שלך נצרח ירי על מנת להרוג, תבצע ירי על מנת להרוג בלי לחשוב פעמיים, כאילו לחשוב פעמיים שאתה לא פוגע באזרח שלך, אבל ברגע שאתה מפליל את המחבל וברוך שזה מחבל, אז המטרה היא לבצע ולנטרל אותו כמה שיותר מהר בכל מחיר של המחבל ישלם. כמובן שתמיד יש מדרג, יש שיקול דעת, יש הבדל בין מחבל שזורק אבן על חיילים מרחוק לבין מחבל שזורק אבן על רכב עם משפחה נוסעת. רמת הסיכון יותר גבוה וצריך לפעול בהתאם, אבל בסוף מה שצריך לעמוד בראש, אנחנו נגד אויב וכלפי אויב אין רחמים, כי מי שמרחם על האויב הוא בהכרח מתחזר לאזרחים של עצמו. אוקיי, זה דברים ברורים. אתה אומר באמת מי שמרחם על אכזרים סופו להתאכזר לרחמנים, ואנחנו היינו עדים ממש לא מזמן, לפני מספר ימים, לסרטון שבו נראה אזרח ערבי צעיר מרים אבן ופשוט מנסה לפגוע ישירות בתוך הראש של לוחם, של צבא הגנה לישראל, ואין תגובה. מה אתה חושב על זה? אני חושב, אני גר בחברון, סמוך מאוד לאיפה שהיה האירוע הזה, ואני יכול להעיד ממקור ראשון שבימים האחרונים אנחנו חווים בחברון מתקפה טרוריסטית של זריקות אבנים, דבר שלא חווינו אותו. לא יודע, פעם ראשונה שקורה כזה דבר שממש בתוך השכונה שלנו חווים מתקפה כזאת. ערבים שגרים בשכנות אלינו שמעולם לא יזו להרים אבנים, בימים אנחנו מרים אבנים, לכולם אצלנו באזור ברור שהסרטון הזה השפיע קשה. כלומר, אתה אומר שממש בפועל אתם מרגישים שנוצרה לגיטימציה לזרוק אבנים על חיילי צה"ל? מילה לגיטימציה זה מילה שמתאימה לאנשים שחושבים מערבית. כשאנחנו חושבים מזרחית, נוצר השפלה שלנו, נוצר חוסר כבוד, נוצר תעוזה ועזות מצח של האויב. וזה משפיע ישר. מי שגר בשטח, מי שחש את הדופק, חש את זה ישר. אנחנו בשבת היינו כמה אירועי אבנים צמוד לבית שלי, זריקת אירוע אבנים. אני לפני שבועיים היה גם צילום דומה וחטפתי ברזלים על הבית, על הילדים שלי ועליי. האירוע הזה משפיע ישר. אנחנו צריכים לזכור, במלחמה יש שפה. עוד פעם, צריך מידתיות, צריך שיקול דעת, צריך הכל. אבל צריך לזכור מהאויב ומהאזרחים שאתה מגן עליו. השאלה מה קורה במצב, באמת כמו שאמר כאן חברנו אמיר, שיש ילד או נער או צעיר יהודי שמיידי אבנים, האם אנחנו צריכים לפעול בהתאם? אז אני שואל, מה קורה אם יש נער יהודי שלוקח נשק ויורה על ערבים? זו אותה שאלה. אז אני לא אענה תשובה לשאלה הזאת, כי זה מורכב, אבל אני רק אענה שאם היה ירי ישיר על זורקי אבנים מחבלים ערבים באופן ברור, אז לכולם זה היה ברור שאבנים זה פיגוע, ואז לא היית מוצא יהודים שזורקים אבנים. המצב הזה שיהודים זורקים אבנים זה בגלל החידלון בפעולה מול המחבלים, אז זה הופך להיות נורמה. וכשיהודים זורקים עליהם אבנים, אז זה השפה שהם מבינים, הם מחזירים גם. אבל אני מאמין שברגע שאנחנו נבצע ירי ויהיה החלטיות, אז גם דרך אגב פחות ערבים ייפגעו. אז אני מאוד... אחרי שני ערבים שמותו, כבר לא יהיו יותר ערבים שזרקו אבנים. תגובה הפוכה עם מה שדיברנו, לא לגיטימציה, אלא השפלה של כוחותינו ושלנו, רק לצד השני. אתה אומר שברגע שהם ילמדו שאבן רוצחת ואנחנו מתייחסים לזה בצורה הזו, ככה בהתאם הפעולות שלהם יפחתו ויקטנו. כן, החלטיות של התגובה שלנו כלפי מחבלים היא טובה לנו וטובה לאוכלוסייה הערבית ביהודה ושומרון. אז אני מאוד אשמח לשמוע את דעתו של אמיר. באמת יש את הסרטון המפורסם הזה שלדעתי ביזה פשוט את כולנו. אני רק חושב על אימהות שרואות את הילדים שלהם כרגע שם ללא יכולת להגיב בזמן שמתיחים בהם ממש אבנים לכיוון הפרצוף. מה אתה יכול להגיד על דבר כזה? אני חושב שזה בעצם נושא לוויכוח אחר. כי עצם ההשפלה של אותו חייל, שליבי איתו אגב, וליבי עם הוריו,
שהוא לא מסוגל, זאת אומרת, אין לו את היכולת, אין לו את הגיבוי, הוא יודע שאין לו גיבוי מצד הרשויות, שאם הוא יגיב, הוא לא יעמוד לדין, זה נקודה אחת שצריך להתווכח עליה. יחד עם העובדה הזאת, למה אנחנו צריכים לכוון לכיוון הראש או לכיוון מרכז מסה? למה אפשר לראות ברגל? תאמין לי שכדור ברגל... לא ברגל ולא בחזה ולא בראש. פשוט חטפו ממנו אבנים ללא מס. אז יפה. אני מסכים שבאירוע הזה, חד משמעית, צהל צריך לראות לא למרכז כובד, לא למרכז מסה, על מנת לפגוע... מדוע לדעתך זה לא קרה? זה לא קרה? אז זה לא קרה בגלל שהחיילים לא זוכים לגיבוי. חייל כיום בשטח מרגיש שאין מאחוריו אבא ואמא שדואגים לו, לא מדבר על אבא ואמא ביולוגים, מדבר על אבא ואמא מצד מי ששלח אותו לשם, מצד השלטונות. דוגמת אלאור עזריה שאנחנו... אלאור עזריה, המקרה המוכר ביותר, בדיוק. אפקט אלאור עזריה הזה זה כדור שלג נורא. אז אני ארצה באמת שתיקח את הדברים האלה ותנסו מעט להתגושש כמו שאנחנו אומרים. אני מזכיר לכם הצופים בבית, רק אתם קובעים דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, מספר דקות ואני אחזור. אני שואל את חברי, אם עכשיו היה מדובר בילד ערבי פלסטיני בן 13 שזורק אבן, גם אז היית אומר לך לראות בו? כן, ודאי. אם אותו ילד ערבי מסכן, גם אם הוא היה מבחינתי ילד ערבי שעומד עם בלוק על צוק מעל כביש וזורק אבנים, אני לא מבחן בכלל גיל. כל אחד הוא נושא תחת... אבל אי אפשר יהיה למנוע, אבל אי אפשר יהיה למנוע את הפיגוע גם בירי לכיוון הרגליים, או לירי ביד שאוחזת את האבן? אפשר, וכשזה אפשר... אפשר, אז למה להרוג? וכשזה אפשר ייתכן, אבל ההבנה צריכה להיות, מי שזרוק אבנים, הוא זה שלוקח את הסיכון, והוא זה שיספוג את הסיכון. עכשיו, מבחינתנו, אם אפשר להפחית נזקים, אז ייתכן אפשר לעשות את זה, אם כן, אני עוד פעם, זה שיקול. מצד שני, כשעומד לך מחבל מבוגר שברור לך כוונותיו ב-100%, אז יש גם עניין במסגרת הפגנה... שנייה, יש גם עניין לסיים את זה במוות של המחבל, כי מי שזורק אבנים על מנת להרוג, אם אתה עכשיו, אני מטפל, אני מלווה, אני מפגעי טרור, וכל מחבל שמקבל כמעט כתב אישום על פיגוע התקירה, אני אומר, מחבלים רבים שרוצחים יהודים, אתה אחר כך מוצא בכתבי אישום שלהם גם אישומים על זריקות אבנים שהם משותפים בהם לפני וכו'. כי ברגע שאתה לא מטפל בדברים האלה, אז מהר מאוד הם מגיעים לא גם לרצח עם, כך, עם סכין ועם אמצעים אחרים. אני לא מתווכח עם העובדה שכשאדם זורק אבן במטרה לפגוע, הוא צריך לתת את הדין. זה אנחנו מוצאים רגע מהוויכוח. השאלה האם הוא צריך למות כן או לא, זו השאלה. ואני סבור שגם אדם מבוגר וגם ילד שזורק אבן, ככל שאפשר למנוע את ההרג שלו באמצעות פגיעה ברגליים, בידיים, במקומות שלא מסוגלים להרוג, חייבים לעשות את זה, כמובן, הכל בהפעלה של שיקול דעת. אם עכשיו עומד חייל וצריך לראות במחבל, הוא צריך לראות במחבל. אבל הוא יכול לשנייה אחת לחשוב האם הירי הזה צריך להרוג אותו, או רק לפגוע בו ולמנוע את הפיגוע. אז אם עכשיו תתבצע פה הפגנה, בוא נלך לבלפור. אם עכשיו יזרקו שם אבנים, אולי אתה טוען שצריך גם לראות בהם, או שהם לא אויבים? אתה מחלק את זה לבעדנו בנגדנו? אז אני אענה. כשהם לא אויבים ואויבים, יש את זה שני משמעויות. קודם כל, על האחריות שלי כלפי החיים של אותו אזרח, האחריות שלי מופחתת. דבר שני, הכוונות שלו. כלומר, כשהוא אויב, אני הרבה יותר חושש מזה שהוא ינסה להביא למוות שלי, ולכן אני הרבה יותר יהיה קל בתגובה. לגבי, כשאתה שם סיטואציה של מפגינים מול חיילים, שיש מרחק ביטחון ביניהם, שהאבנים רק מגרדות את החיילים ולא פוגעות בהם מגע גבוה, שם יש לשקול ירי מידתי, כמו רוגרים שצערים לא משתמשים בצבא. אגב, באירועים בחברון, ברגע שכנסו רוגרים, זה הפסיק את ההתפרעויות תוך ימים, וזה היטיב עם כולם. ברור, עם אמצעי על הרג, אין בעיה כשזה אירוע כזה, אבל כשזה אירוע מסכן מיידית, כשזה אירוע זריקה על רכבים, כשזה אירוע זריקה של אבנים על חיילים מגגות, כל התמהמהות שהיא מעבר להפללה ולבירור שאתה באמת יורה על עוין ולא על אוהב, כל דבר מעבר לזה, זה פגיעה בביטחון וזה מיותר. תשים את עצמך רגע בנעליו של אותו חייל, שאתה בעצם אומר לו, חביבי, תירה בו ותהרוג אותו. מי יעמוד מאחוריו? איזה תמיכה הוא יקבל? הוא יושב בבית סוהר. אם זה אני מסכים לך ב-100%, אני עורך דין, וכל מה שאמרתי עד עכשיו, זה לא ייעוץ משפטי, זה דעה אישית, כי ודאי אנחנו במצב היום שמבקשים ממנו בעצם לסכן את החיים שלנו, ופוגעים בנו בביטחון, בשביל לצאת טובים מול כל מיני קבוצות לחץ כמו האיחוד האירופי ושמאל. ובזה אני מסכים לך 100%, החייל בשטח אין לי עליו שום תלונה. תלונה שלי זה על הראש, וזה צריך לשנות, כי החייל בשטח צריך לדעת את המטרה, ומול מה הנשק שלו מופנה. אני רוצה בדיוק רק בזה לגעת, בהסכמה שלכם. לאור ההסכמה הזאת אני פונה מפה לחיילי צהל. אל תהססו להשתמש בנשק.
לא צריך להרוג עם הנשק, אפשר גם לפגוע ולמנוע את הפיגוע, וכולם יעמדו מאחוריכם. אני רוצה לגבות את הדברים שלך, אני חושב שכל חייל צה"ל וכל חיילת שנמצאים במצבים שמסכני חיים, הם צריכים להשתמש בנשק שלהם, בלי לחשוב פעמיים. חד משמעית. החיים שלהם והחיים של אזרחי ישראל קודמים לחיים של כל אויב, וזה לפחות לעניות דעתי. חד משמעית. אני רוצה לתת הזדמנות של 30 שניות מסר סיכום לכל אחד מכם. מי רוצה להתחיל? אני אתחיל, תודה רבה. בבקשה, 30 שניות, זו המצלמה שלך. אז שוב שלום לצופים ותודה רבה שאתם איתנו. אני אומר כך, כל פיגוע אפשר למנוע. כל פיגוע אפשר למנוע, בעוד המחבל עומד לנגדנו, ובעצם צריך להפעיל שיקול דעת מיידי, האם את הפיגוע הזה אני מונע באמצעות הריגה שלו, או באמצעות פגיעה בו. אנחנו לא רוצים להפוך לחברה שמקדשת את המוות, אנחנו לא רוצים להפוך לחברה שהמוות זה בעצם לחיצה קלה על ההדק או מכה קלה בכנף, אנחנו רוצים להיות חברה שמקדשת החיים. תודה רבה אמיר, הצופים רואים את הבאזר, אנחנו חייבים לעמוד בזמנים בדיוק. מעביר את זכות הדיבור אליך חיים, 30 שניות בבקשה. טוב, במקרה ההפקה נתנה לי פה... דבר כזה זה דבר שמקדש את המוות, דבר כזה זה דבר שבא להרוג בני אדם שזורקים ודאי על רכב נוסע. ואנחנו כולנו קדושת החיים, ואנחנו כשאנחנו מדברים על חיים, אנחנו מדברים דבר ראשון על החיים של המשפחה שלנו, על החיים של העם שלנו. ולכן אני מקדש את החיים של כל העולם, אבל דבר ראשון אני מקדש את החיים של העם שלי. ולכן מתוך קדושת החיים אני אומר, מחבל צריך לדעת שדמו בראשו, והדין הפלילי הוא לא מסוגל לבצע את כל מה שצריך לבצע בשטח. ובסוף מחבל שיצא חי, אז זה הרבה פעמים. אז כמובן, תודה רבה לך חיים. רבותיי, אני רוצה להודות לשניכם שהייתם כאן בעימות מאוד מעניין. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו בעוד תוכנית. אני מאחל לכם יום נפלא.